אני יודע, יום אחד הוא קורא לי למשרד הביטחון, כשהוא כבר היה שר הביטחון, הוא קורא לי ואומר, הוא הולך לנסוע לאמריקה, יש התוועדות דו-שנתית בין המטות של צבא ארצות הברית וצה"ל, להתדיינות, חילופי דעות וכו'. והוא הולך להפתיע אותם, זה דבר גדול. וזהו. חומייני שבאיראן יש ידיעות שהוא חולה, מאוד. ובאחד הימים הוא ימות. ברגע שהוא ימות, יתחיל התחרות בין אמריקה או בין רוסיה, מי יגיע ראשון להשתלט על השטח. עכשיו רוסיה היא קרובה, יש לה גבול משותף עם איראן, אמריקה רחוקה. אז אני הולך להציע לאמריקאים שהם יאפסנו בישראל מחסנים גדולים של נשק, שלא ניגע בהם אלא במצב הזה. ברגע שמתקבלת הידיעה שחומייני מת, פותחים את המחסנים, צה"ל דוהר לאיראן ותופס את איראן, לפני שהרוסים מצליחים לזוז. קורא לשליש שלו, תביא את המפות, ואז הוא פורס לי על השולחן, לא יודע אם ראית פעם דבר כזה, מפה בעובי כזה, בעובי. מפה על גבי מפה, צלופן כזה, צלופן ועוד צלופן ועוד צלופן ועוד צלופן. מפה איך צה"ל כובש את איראן. שעת האפס, שעת אפס פלוס 6 שעות, 12 שעות, 24 שעות, יום שני, שלישי, רביעי. מעובד לפרטי הפרטים, איך צה"ל מגיע לאיראן. ואז הוא אומר, אנחנו נהיה שם לפני הרוסים, ואז הרוסים תהיה להם בעיה, כיוון שהם יצטרכו להחליט או לפתוח במלחמה נגד אמריקה, או להשלים עם עובדה קיימת. הוא אומר, אני מהניסיון שלי יודע שבוויכוחים כאלה, אלה שהם בעד הסטטוס קוו כמעט תמיד מנצחים. אז קבענו עובדה קיימת, אמריקה תבוא לאיתה, תתפוס את השטח, אנחנו נצא וכו'. אמריקאים, אני במקרה הייתי מיודד עם ראש ממשלת אוסטריה, ברונו קרייסקי, היינו ידידים מאוד מיודדים, והייתי מבקר אותו מדי פעם. ואחרי הדבר הזה אני פגשתי אותו בווינה, והוא לקח אותי לטיול למחוזות בחירה שונים שלו. השתמם בדרך ולקח אותי בשביל שנשוחח, ואני סיפרתי לו את הדבר הזה. אז הוא אמר, אוי ואבוי, זה בדיוק דבר שיעשה רושם על אמריקאים. אבל לא האמריקאים צחקו ממנו. האמריקאים אמרו לו, באדיבות, תשאיר את כל זה, את כל המפות, אנחנו נבדוק את זה, נשקול את זה. למעשה זרקו אותו החוצה. ואריק,